מכבי ראשון לציון נהנתה מ-16 מ-40 מחוץ לקשת. זה היה בנהריה ב-55 דקות. עכשיו מתחילים. בואי לירושלים בשחור מול הלבנים כתומים של ראשון לציון. משחק השלמה מהמחזור השישי בליגת ווינר סל. הכדור הראשון הולך ללוי מתחת לסל. הערב בעמדה מספר 3, מוריד את האי שלו אל מתחת לטבעת ומניח. אני הייתי אומר דווקא תומאס בעמדה מספר 3, אבל בוא נראה איך העניינים מתנהלים. בכל מקרה קאטה שעולה עם חמישייה גבוהה, ובפוזיישן הראשון כבר הולך פנימה. ג'ורדן סווינג בכושר יוצא מן הכלל, היה מצוין בהפסד בנהריה. 35 נקודות, 7 שלשות. בוא לירושלים מחפשת שלשה ראשונה עם זלמנסון. בכל מקרה זה בחוץ, ובכל מקרה דעתי גם דרך על הקו, אם אני מבין נכון בסיכות של צור מואלם. בכל מקרה כדור נשאר ירושלמי. שתיים שתיים, כל ירושלים מחפשת להכפיל אולי אפילו קצת יותר את היתרון הזה עם תמיר בלטנר, רחוק בחוץ, וקלי על כדור חוזר. תוספת ליחסית טריה של מכבי ראשון לציון, ג'יימס קלי, אנחנו מכירים אותו מהקדנציה שלו בגלבוע גליל בעונה שעברה. והנה נועם דוברת, כדור הולך לפינה לבלייזר, לא יכול לזרוק, משאיר לקלי מול זלמנסון, גוף גדול מול גוף גדול. קלי רוצה לבד, התעקש לבד, ובעיקר צועק. אז אנחנו רוצים להתעדכן על מצב הקבוצות ערב המשחק הזה, ואומרים שלום בפעם הראשונה הערב למרב סביר. אהלן מרב. ערב טוב, נתחיל מהמערך עד ראשון לציון שמגיע בסגל חסר. ג'ונתן וויליאמס כמובן שוחרר מוקדם יותר השבוע בגלל שקיבל הצעה מה-NBA וחזר לארצות הברית. פרדריק בורדיון עדיין פצוע ולא ישחק, אבל דרל מונרו חזר להתאמן אתמול, אבל אמרו לי אולי ייתנו לו להרגיש קצת פרקט, הוא עדיין לא 100%. ישיר בצד השני כמובן דיישן תומאס חזר לשחק, אבל אמור למוקדם יותר, הוא מרגיש יותר טוב, אבל עדיין לא יודעים איפה הוא יהיה בזמן משחק, יכולים לראות איך הוא מרגיש. תודה רבה, בינתיים המילטון! זה את הדבר הזה! בדרך כלל הוא התחיל את הצעד וחצי, חסימה תוך כדי תנועה פיק אנד רול. 4-4, בלאט, מעיף את זה, למי, למה, איכשהו זה מגיע לזלמנסון, זה מגיע לתומאס, זה מגיע לדוברת, זה מגיע ללוי, ומגיע לדוברת, שחתרח את הברך על הקו, כך אני חשבתי, אבל גורדון טוען כדור ביניים, והחץ, החץ בשנת צמאל. איזה ריב, איזה יופי של תנועה, אתה מסיים ביד ימין. עד החלשה כאמור. אמילטון, זהו בלייזר. ג'ורדן סווינג עכשיו. שוב הולכים לבלייזר, עושה את הסיבוב. בלייזר, יפה וחזק. זוחק גם את הפאול והולך אל הקו. איזה יופי, שתי הקבוצות הולכות קדימה, תנועה יפהפייה של אוס בלייזר. ירד פלדין מחכה לעזרה מקו הבסיס, הנה הוא מפנה אותו לקו הבסיס, אבל העזרה מגיעה מאוחר. מסיים יפה. מכבי ראשון לציון שיחקה 100 דקות של כדורסל, 100 בשני משחקי האחרונים, סיימה אותם בתוצאה שוויון 210 בשני משחקים. הייתה לה הערכה אחת נגד אולם ביורו-קאפ, כאן היא ניצחה 94-92, ושלוש הערכות כאמור מול נהריה. בקיצור, שיחקו לא מעט כדורסל פה בתקופה האחרונה. זלמנסון, הנה אחד שמכיר פה את הסלים טוב. 6 נקודות של ירושלים בתוך הצבע. אתה רואה את החסימה של דוברת שמנסה שיהיה חילוף ושבלט יקבל את המילטון, כמו שכבר אמרתי תומאס, אתה רואה, הוא שומר על המילטון. בלייזר, הנה המילטון, כדור הולך לקלי, מגיע לוי, בניסיון לחתום, עזרה טובה. בעונה שעברה כל משחקיה של הפועל ירושלים ומכבי ראשון לציון הסתיימו בניצחונות בבעלת הבית, כולל בחצי גמר גביע ווינר. אפרופו חצי גמר גביע, השתיים הללו תיפגשנה בחצי גמר הגביע השנה. אוטוטו טיים סווינג עם השלשה הראשונה במשחק, מקפיץ את ראשון לציון ל-9-6. פלט רוצה להחזיר לו, לא מצליח את השנייה שלו בחוץ לקשת. סווינג מרים את הריבאונד ומרים את הראש עכשיו. המילטון זלמנסון בחילוף, רוצה חזרה, לוקח תנופה, עכשיו מתחיל את הדהירה,
מוציא לסווינג, שני מטרים מחוץ לקשת. היית פעם מילטון ניסה, משהו לא הצליח במשחק העומד בשר כדור ואז קיבל אותו חזרה, ניסה לקחת את זלמונסון ברחוק, תוך כדי תנועה, לא הצליח. סווינג, נותן לבלייזר לשתיים, בחוץ, כדור חוזר לוי, נותן את זה לפלטי, נגיעה ראשונה שלו בכדור אני חושב, אחרי 3.5 דקות של כדורסל, מקבל חזרה מקלט. דמיר דוברת יוצא אל בלאט, זהו תומאס, השעון מתחיל להתקצר, אז תומאס מתקיף את הטבעת ועושה עבירה תוקף, וזו עבירה שנייה של תומאס. רצה כבר לרדת לספסל, נראה מי שירד, ירד לימו, כבר לידינו פושט את האימונית אוקיי. העקב של בלייזר, שני העקבים, היו על הקשת, המקום שאסור לעבוד אופץ. אמילטון עכשיו. נשאיר את זה לנועם דוברת. הנה סווינג. מקפיצתי שלו, אבל לא זורק, כן חודר, מוציא לדוברת לשלוש, זריקה מהירה שמאלה מדי, והנה זן מצורות עכשיו ללבי, לאחד על אחד מול נועם דוברת, נותן לו כתף, וסוחט הבן. כל הנתונים הסטטיסטיים ערב המשחק הזה בול ירושלים בכל מה שקשור לאחוזי קליעה לשתיים, לשלוש, מהקו טובים יותר ממכבי ראשון לציון הגנה הרבה פרמטרים הם שווים למשל ריבאונד, אסיסטים, איבודי כדור אותו מספר בדיוק פחות או יותר אותו מספר חטיפות אבל ההגנה של ראשון לציון סופגת פחות נקודות האמת ויציג צלנסון על קו העונשין הכדור הזה הולך לאיבוד אמילטון לא מחכה שהוא יצא החוצה, מלקט אותו ויתחיל התקפה חדשה עם ג'ורדן סווינג והחילוף, בשביל שיקבל את אמיר בלאט מחליק שם הסווינג, לא מדבקה ולא נעליים סתם החלקה, ובלאט רצה יותר את הכדור הזה ולשחרר את בריימו, מקבל חזרה צלמנסון בצד שמאל הכדור הולך לאמצע יפה מאוד ללוי נעל לדוברת ומשם רק את רומן ראית אמיר בלאט, נותן כבר, ראית את הטרשטוק לכיוון הספסל של ראשון לציון הוא אומר, הלו, אתם יכולים להחליף עד מחר תודה, הפרש השלץ כדור אצל קלי, מול פלדין כדור לא פשוט שמגיע לסווינג גידו בלאט לבלייזר בפינה מתעקש, לסטארט, בלייזר פעם אחת מצד שמאל, מסתובב לקו, וצד פעם אחת מצד ימין, גם פה מסתובב לקו. ושוב למתחת הסל, ושוב הוא מקבל כדור טוב, אבל הפעם קלי הוא קצת יותר חזק מדוברת, ולוקח את הכדור, יוצא קדימה קלי. עם התנועה על דריימו, לוקח אותו חזק, אבל זורק בלי רגש. קטש כבר חשב על פסק זמן, ויתר על העניין הזה, אנחנו 4-40 לסיום הרבע הראשון. פנטי בן שניים, ספליט סקרינר, משאיר יופי לזלמנסון. כמו שכתוב. כמו שאמרת, ספליט דיסקרין בין שני שחקני ההגנה. אני לא בטוח שלא הייתה עבירה שם על זלמנסון. נועם דוברת מקבל דקות העונה מגיא גודס, וזה יפה. נער בן ה-17. סווינג! תן לו אור יום! תן לו אור יום ותענש. נמצא בחושן נהדר, מזכיר כבר את הימים הנפלאים שלו בבאר שבע מהעונה שעברה. ככה זה בתקופה האחרונה. גם פלטין קנאי, בוא נראה, גם הערב עם שלושה ועבירה של סווינג הולך אל הקו בדרך אולי לשוויון בלאט מזהה אותו וכאן סווינג לא נותן לו מקום לנחות ובחוקה, כמו שאנחנו יודעים, אין אפילו שיקול דעת אתה צריך לאפשר לשחקן שיתרומם את הבלטה לנחות עליה נכנס אותו לו לתוך הבלטה זו עבירה. חילוף ראשון גם בראשון לציון כשטישמן נכנס לירושלים שמה ליד תמיר בלאט את ג'ייקובן בראון זלמנסון יורד לספסל גם אדם אריאל על הפרקט ציפור קטנה לחשה לי ש... בת זוגו של אדם אריאל נכנס פה לקטע צהוב היא אחות של תמיר בלאט
תגיד, אתה יודע שכבר עברו מלירות לשקל? אני לא מותקן, אתה אומר. אהבתי את זה. פחות מארבע דקות לסיום של הרבע הראשון. שוויון 14. המילטון מול בלאט. לוקח אותו לסנטה, מבלאט שם ידיים מאוד טובות על הכדור, וזה צעדים. נשאר איתו נמוך, רחב, עשה את העבודה. תשמע, אפשר להגיד על סמיר בלאט הרבה דברים, אבל אופי יש לו, וכשהוא רואה שמנסים לקחת יתרון עליו בהגנה, אז הוא עוד מעלה את הרמה שלו, ובפעמיים, זה גם הלך לו, וגם בפעמיים, אחרי זה ישר הוא מסר אסיסט. הוא מעלה לא רק את הרמה, אלא מעלה גם כדור נפלא לבריימו, והנה ירושלים מובילה. סווינג, אדם אריאל. המילטון מול לוי. עדיף את קלי על פריימו, לא בטוח שזה מאצ'אפ יותר טוב. כדור הולך לאיבוד, ג'קוב אברהם קורא את המסירה הזאת, נכון שהולך את פלדין בלאט ברחוק מסמן, אני פנוי, פלדין מעדיף את לוי בקרוב, עבירה על הרצפה, אומר ספי שמש. עוד את קאטה שהיה קרוב לקחת שלוש פעמים פסק זמן ברבע הזה, ויתר, והשתלם לו. הכדור הנהדר הזה של תמיר בלאט, למריימו, ברגע שאתה נותן לו מרחב מחייה במהלך הבן שניים הזה, הוא עושה דברים יפים. וזה היה האסיסט הרביעי כבר של תמיר בלאט. הכדור אצל ג'י קובן. הגיעה הראשונה של בראון בכדור אחרי אותה חטיפה בהתקפה הקודמת, רוצה אחד על אחד עם סווינג, תן לו פעם עוד אחד, פיידאווי ג'אמפ שאת קצר, ריבאון, נשמע. הופה! הופה! גם בראשון לציון יודעים לעשות את האליופ הזה. קלי זה שמנחית. פה מסירה נהדרת. קצב טוב יש למשחק. קצב נהדר ומהלכים טובים של כדורסל. הנה פנימה החוצה. בלאט מול סווינג. קורא לו את פריימו לחסימה. בלאט נותן כדור לפריימו. איזה יופי של הזיטיישן קטן, קטנצ'יק. זה הספיק. תשמע, ראשון לציון הולכה נמוך, ואי אפשר לעזור לקלי, מכיוון שאם אדם אריאל עוזר, הוא עוזב את נמרוד לוי, שכמו שאנחנו יודעים, זה איום לזריקה מבחוץ. קאטה שרוצה את פרטימור על הפרקט, זה יקרה אחרי השריקה הבאה. בינתיים טישמן יוצא לו קצר, בזריקה הראשונה שלו הערב, בריימו לוקח, חד מקבל, לוי כבר מתמקד. לוי שלושה עליו! צעדים! אנחנו עם פסק זמן ראשון, הפועל ירושלים 18-16 למכבי ראשון לציון, עד עכשיו אין תלונות. השידור בחסות קיה ספורטאז' החדש, עכשיו בגרסת טורבו פרימיום. 90% מהלקוחות ממליצים אלדן. אלדן, נותנים את הנשמה. איך יצאת דבר? גם אתה יצאת דבר? לא תסלח. איך תיקח? סופר קריל 2000 של טמבור. צבע איכותי במראה אלגנטי שתענוג להשוויץ בו. בבית שלי רק טמבור. נאוטיקה סייל, קולקציית סתיו חורף החדשה של נאוטיקה, עכשיו בהנחה. במצב כזה, מה עושים נגד קבוצה כמו ירושלים עם הגבוהים שלהם בצבע? צריך לעשות לקפץ כמה שיותר, לעשות דברים מחוץ לקופסה, לעשות הרבה עזרות. כאן אנחנו גם מגובלים בפאולים של שחקנים מסוימים. אולי לא להשאיר יותר אחד על אחד במצבים מסוימים. צריך לעשות ולחפות אחד על השני בהרבה אספקטים של המשחק. על הכתובים ידיים! בואו ירושלים עם שבעה אסיסטים מול שלושה של מכבי ראשון. חמישה מהם שייכים לתמיר בלאט. כמו האסיסט הזה. עוד נתון שאנחנו מתקנים עליו, זהו נתון איבודי הכדור, ארבעה לחובת כל קבוצה. אנחנו לא אוהבים לראות ממוצע של איבוד כדור לדקה במשחק הזה. זה מה יש. לדעתי, יותר ממחצית איבודי הכדור של שתי הקבוצות באו כתוצאה מצעדים, לאו דווקא איזו מסירה שלא הגיעה ליעד. קלי מול לוי. נפלות עכשיו על קלי שם, והנה הדיפלקשן, אבל פלדין דורך שם על הקו.
יופי של קריאת קווי מסירה. כן, ושתי הקבוצות, אתה רואה, מובילות, מפנות את השחקן התקפה לכיוון קו הבסיס, משם מגיעה העזרה, קלי כמעט עם עיבוד שני באותה תנועה. כמעט. שוב קלי. בלייזר מקפיץ את ג'י קובן, על הבאזר מחטיא, בריימו על הכדור, פלדין עכשיו. ברטימור על הפרקט במקומו של תמיר פלט. זה קרה במהלך פסק הזמן. יופי, ג'י קובן, בראון! איזה בולט פס שמגיע ישר לבריימו, חופשי ומאושר. נכנסים לדקה האחרונה של רבע מספר אחד, משהו קצת נרגע אצל מכבי ראשון. עשתה שתי נקודות בארבע דקות אחרונות. שוב, קווי מסירה, ושוב פלדין. עם יעפת הכדור הזה החוצה. בום, איזה מסירה. קלי, שוב, קלי עוזר ואף אחד לא עוזר לו. אדם הראל מתחנן, רק תנו לי, אני מעיף. עכשיו אין לו ברירה, הוא יצטרך לזרוק, יש שתי שניות עד שעון ה-24, קלי אומרים לו שוט! בחוץ. הגנה טובה כזו. עודד אומר לפלדין, עשה משהו פה מהר, שיהיה לנו 2 for 1. מהר זה זריקה עוד 2-3 שניות. אז הנה המסירה! הנה ההחטאה, לוי על כדור חוזר. פלדין בפינה ל-3, לא מדויק. וזו העבירה על בריימו. מואלם תופס שם את קלי לופת. מחיאות כפיים פה נשמעות כי דרל מונרו נכנס לשחק, ודרל מונרו לא שיחק כבר חודש ומשהו. אלו דקות ראשונות שלו מאז אותה פציעה מעצבנת, והקהל אוהב אותו, זוכר לו ויזכור לו לנצח את החלק שלו באליפות היסטורית. בקדנציה הזאת מאוד אוהב מה שדרל מונרו מביא למגרש. 8 שניות להתקפה הזו של ירושלים, זהו ג'י קובן בראון אומר תנו לי לבד, תנו לי לבד, אני מנער מעליי את השומר, אבל מחטיא. וזו עבירה על זרנסון שחטף שם זולת מה לפרצוף. שרקו את העבירה לאדם אריאל. בוא נראה, אולי של מונרו. אנחנו עם בחירת שחקן מצטיין, ללא פרטים, בדרך לשובר, מתנה. יש משחק? יש דומינוס! פיצת שף משובחת, תוך 30 דקות אצלכם! דומינוס פיצה! איזה פיניסקים! שני זוגות, משקפי ראייה, עם עדשות פרו-אופטיק, ב-400 שקלים. כמה נדלם כברלין? פז'ו 3008 SUV, מ-149,990 שקלים. פז'ו. מיליוני ישראלים ישנים טוב, חיים טוב, עמינח, לישון טוב, לחיות טוב. שש נקודות עידן זלמנסון, והנה חילוף של גם רוזנבאום וגם גרינבלד. למה? כי לירושלים יש שתי עבירות לתת. כאן אתה שומר, לא גרינבלד, גרינגול. נו, ביחד עם רוזנבאום, שניהם על הפרקט, מי עושה עבירה, בינתיים אף אחד, דווקא בריימו. לסיום הרבע הראשון, סווינג, 4 שניות, סווינג, 3 שניות. אז הנה העבירה של רינגוולד. לשם כך נכנס. בין היתר. בחור צעיר ומוכשר, בן 20, ממחלקת הנוער של המועדון. זלמנסון נכנס. מקום ג'י קובן בראון. למה זה? לא הבנתי. מונרו, מקפיץ תאי שלו, ועושה נקודות. שתי נקודות של מונרו, קטש סופק פה כפיים לידינו, יש לנו רבע ראשון. בספרים כבר, עם 22-18, בוא לירושלים. כזה, נפש. נותנים לו קצת לנוע.
ארבע הפרש ירושלים אחרי רבע ראשון, כדור אצל ג'ייקובן בראון בפתיחת השני. לוי בפינה, מחזיר לברטימור. בריימור מתקיף חזק את הסל, כל חזק אצל בריימור. גם הזריקה הייתה חזקה מדי. המילטון. הוא חוזר ברטימור. בוא נשאר שם מהפירה. זהו בראון. בריימור. ברטימור עם ההטייה. עושה את לפי. עם החדירה. בלי הנקודות. הגנה טובה של ראשון לציון. עד שם המילטון, אבל עכשיו מצטרף אל החברים שלו להתקפה, אנחנו דקה בתוך הרבע השני עם פישמן. ראשון לציון עכשיו בבעיה, מכיוון שכל תרגיל פיק אנד רול הולכים מתחת לחסימה, גם פישמן וגם המילטון. יופי, בלייזר! יופי, בלייזר! איזה מהלך של אוס, בלייזר, מחליף שם ידיים, באוויר, הפנאנדר, נכנס שם בין שניים. ברטימור בחוץ, סנדרסון, הכדור נוחת לו לידיים, מקפיץ קצת יותר מדי, הוא מאבד הרבה מדי. פישמן מרים את הראש, סווינג פנוי ברחוב, כדור הולך למונרו, עכשיו לבלייזר, עכשיו לסווינג, חצי מרחק, מדויק. הנה שוויון. מחיקה בסבלנות, הכדור הגיע קצת באיחור, אבל 10 נקודות כבר לג'ורדן סווינג, כן. 2-2, זו התוצאה אחרי המהלך הזה, תראה את בלייזר, הופ, חפשו אותי. ועכשיו הוא נתקל בלוי ואומר לו, אני עולה, אני מחליף ידיים. איזה יופי של מהלך. זה בנקד. אחד חלוקה, אז באז אחד, קדימה. כבוד, שין לעמוד. יפה מאוד, מה צריך לעשות? 10 סיבובים לכדרר כמובן, ולא לעצור עד שאני אומרת, צריך את הכדור, צריך להחזיק אותו. יפה מאוד. אתם מוכנים 10 סיבובים? להצטובב ולזרוק לקרוע על הסל. הראשון שקונה זוכה בפרס. מוכנים? צולדר! אחת, שתיים, יותר מהר, שלוש, קדימה, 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 ארבע, חמש, יותר מהר, קדימה, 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 שש, מי ביותר מהר? שבע, שמונה, קדימה, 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 תשע, אחרון, עשר, ולזרוק. לא, זה לא פשוט, חברים. זריקה פשוטה, אבל לא כל כך. קדימה שנייה. שלוש שניות אחרונות. שלוש, שתיים, אחת. וזה יפה רוב. אנחנו קוראים לכם לבחור שחקן יוצא להתמודדות, לא אחד מהשניים הללו שראיתם מקודם. אחד נהיה על הפרקט. ואלו המתנים בדרך לשובר. מתנה. המוקד לכל עובד, כוכבית 2383, ההסתדרות, הבית של העובדים בישראל. בלונם, have fun. תתקדמו לווישו, ווישו, ביטוח מתקדם זה אחרי משתלם. פולו רלף לורן, חנות הדגל, קניון רמת אביב. ביציאה עם פסק הזמן, תמיר בלט מחזיר את היתרון לירושלים עם שלושה ונקודות ראשונות שלו הערב. תמיר בלט עם השלושה, תשעון תומס עם המהלך עם השור פול, ואז מוצא שחקן בנוי. אנחנו רוצים להתעדכן מה נאמר בפסק הזמן של קטש, מירב. הוא לא הכי מרוצה מהשחקנים שלו כרגע, אומרת, תשחקו מהר, תזיזו את הכדור מהר יותר, תגזרו אחד לשני ותשחרר אותם עם זמן שנשאר לשור בפסק זמן. אוקיי. עדיין זה עובד יפה, תודה מרב, גם הגנה עובדת לא רע עכשיו על קלי. בראון, יופי של כדור לתומאס. אתה יודע, יש קל ויש עוד יותר קל. איזה קרוס אובר אם יש לו, בדרך כלל הקרוס אובר שלו הוא מימין לשמאל, הפעם זה היה משמאל לימין. פישמן פנוי לשלוש, נותנים לו, אבל הוא מחטיא. סווינג, בדרך כלל אצלו התוצאה האחרת. הפעם היא זהה. הכדור הזה הוא כדור ירושלים. מישהו מציון ההתקפה שלה בבעיה גדולה, כמו שכבר אמרנו. שני הגארדים שלה, גם טישמן וגם המילטון, הם לא יהיו מבחוץ. לכן ההתקפה תקועה. צריכים את הידית של המאמן. הנה בלאט, מאותה בלאט של השלשה מקודם. בריימו צועד. בריימו מאבד.
יותר מדי בודק כדור של צעדים, אתה צודק. היינו במשחק הזה כבר 10. גודס מסמן 8. מה זה אומר? למילטון, נשאיר לקלי. בלייזר. סווינג. קלי פנוי, עושה את ההטעיה, לוקח את פריים הולד הבת, מחטיא פעם ראשונה, לוקח פעם שנייה, מניע, וסוחט עבירה. קלי זה גוף גדול, אין מה לעשות. ברגליים טובות. מהיקב ומהגורן, הצליח להוציא פה סל. צד שמאל, אתה רואה כבר פעמיים שהוא מחטיא מיד שמאל, אבל משתלט על הכדור, חוזר עם הרבה עוצמה. 2 מטרים וסנטימטר, בן 26. משחק בכל מיני ג'וניור קולג'ים, בכל מיני 3 אוניברסיטאות החליף. משם הגיע לקוריאה. העונה שעברה חתם בלבלואה בצרפת, אבל אחרי מספר שבועות חתם בגלבוע גליל. שם הגיע למספרים של 15 נקודות, 8 כדורים חוזרים. מביא את הממוצעים האלה גם בראשון לציון, פלוס מינוס. עכשיו יש לו משחק לא רע, של 5 נקודות ו4 ריבאונדים. לוי עם הסבסוב, עם הסיבוב, עם ההחטאה, וקלי מוריד עוד כדור חוזר. ראשון יוצאת קדימה, קלי מראה לנו שזה בכדור, גם יכולת המסירה עכשיו במינה לגלייזר, מול לוי לוקח את הזמן. סווין. נראים. שורט, סווין, זה קלעי, עכשיו אני יודע למה התפנית. מהזווית שלנו הכדור הלך, נראה כאילו הולך שמאלה, אבל הוא מוצא רק את התחתית של הטבעת אצל ג'ורדן סווינג בתקופה האחרונה. 13 נקודות עם 3 מ-5 מחוץ לקשת. ראשון מובילה? כבר לא. כמו שכבר אמרתי, הולך שמאלה. ואתה יודע מה זה מלאם? מלאם? מכיר את המשנה, את המונח מלאם? מודיעין לפני מבצע. זה כמו סקאוטינג של הכדורסל. בראשון לציון דיברו על זה, שג'ייקובן בראון הולך בעיקר שמאלה, ופלדין הולך ימינה. השחקנים בשלב מסוים שוכחים, וטישמן מוכיח שטעינו לגבי, טעיתי. כן, טישמן. לגבי יכולת הכלייה שלו. בעיקר הביטחון בזריקה. לוי לא מעדיף לזרוק, אלא נותן את הקטנה לג'ייקובן בראון, שמעדיף שלושה לג'ייקובן בראון, מתחיל להתחמם עכשיו, 5 רצופות שלו. נתן לו חצי מטר, זה מספיק בשבילו. 3-6 מחוץ לקשת הפועל ירושלים, סווינג לבד על 3-5. הנה טישמן, מול בלאט, מגיע הדאבל טים, זה אומר שקלי בנוי, זה אומר שבלייזר מוצא את טישמן לעוד שלשה, הגזים קצת, קלי, קלי חטף ברכייה. אני מקווה בשבילו שזה ברכייה. אוחז בברך, בוא נאמר כך. עדיף ברכייה על איזשהו סיבוב או ברור, משהו כזה. גם תומאס וג'ייקובן בראון מודאגים שם בשביל חבר לענף, נקרא לזה כך. בוא נראה מה בדיוק קרה פה. הופה, אובר אקסטנשן. זה בעיקר מבהיל. כן, מסוג הפציעות ש... נגיד ההתאוששות מהן לא צריכה לקחת יותר מדי זמן, אבל כל אחד מרגיש את זה אחרת. קלי מעדיף לרדת לספסל בהמלצת הצוות הרפואי של השלץ. זה הכי נמוך שראשון לציון יכולה לשחק. כן, ג'ונתן וויליאמס, נזכיר לכם, כבר לא כאן, היה גבוה וארוך. היה דאבל דאבל, ממוצע. דרך מונרו על הספסל. מי משחק 5 בהרכב הזה? בלייזר. בלייזר? בלייזר. סוף שעון, טישמן. סווינג זה שחייב לזרוק, כי יש 2 שניות לסוף ה-24. הכדור הזה... כבר הזמן, כבר הזמן. כן. הוא היה צריך להיות רשלצי, אבל הזמן מסתיים קודם. א', בהרכב כזה אפשר ללכת פנימה לבלייזר על גארד או כל שחקן אחר על גארד, וב', ג'ורדן סווינג הייתה לו הזדמנות לזרוק כשהוא קיבל ישר את הכדור. תכף ניתן לכם עדכון על מצבו של קלי, שגם מונרו נח קצת. לוי.
לב, חוצה את פלט הפינה, פנוי, מרים, מחתים, כדור חוזר, נשמן בסופו של דבר. עזרה יפה של אדם אריאל. תודה יתרון ירושלים, סקור נמוך יחסית, מכירים פה את האולם הזה. זו העבירה של פלט, פשוט לא נתן לבלייזר להיכנס לתוך הצבע, השתמש ביותר מדי ידיים של העניין הזה. מצבו של ג'יימס קלי, מירב. עובר טיפול ליד הספסל, קצת קרח, ואומרים לי שיחזור למשחק. אוקיי. כך שיארנו לעצמנו, ג'קובי בראון יורד, הולך גבוה, אולי בגלל הרכב הנמוך של מול קטש, סל מצב במקומו. ראשון לציון רוצה לחזור ולהוביל. עם תקלה בפוזיישן הזה, המילטון. פשוט לא זורק לסל המילטון. פישמן סוחט עבירה שלישית קבוצתית מול האפס של המקומיים. בשש דקות של כדורסל ברבע הזה. המילטון, רק דיברתי, מחתי. בלייזר על הכדור החוזר. בנות שלט. בלי לקפוץ. כן, לא צריך. פלט, לא נזהר, מגיע בלייזר מאחור וגונב. אדם אריאל מרים את הראש, רואה את סווינג פנוי בפינה דרך. תשמע! תרשום, תרשום! שלושה רביעית של ג'ורדן סווינג, משישה ניסיונות, וחשוב מזה, היתרון עובר. באמת, נתנו לו רק שתיים, נראה לי. נכון. אז היתרון עובר מקבוצה לקבוצה לקבוצה לקבוצה, למרות שיש לנו רק שתי קבוצות. ירושלים עכשיו בקטנה, המילטון מעביר את היתרון לראשון לציון. הנה הצירה, חיפשנו אחת כזו, וזו בעבירה. קבל מטווח של איש אחד, עם שם פרטי מחייב. ג'ורדן, ג'ורדן, ג'ורדן. בוא נספק לגבי השלושה הקודמת, זו השלושה השלישית. לגבי השלושה עם הדריכה על הקו, אם היה או לא היה, כן. שתיים בלבד. מבחינת ירושלים צריכה להתרכז בעיקר בג'ורדן סווינג, קצת כמובן אדם אריאל, הנה הלכו פנימה לבריימו. כדור לא מספיק טוב, לזלמן סרדאי לקורא אותו, וג'קובי בראון נח כמה? 20 שניות, פחות, כבר חזר. גם קלי חוזר, וזה טוב מבחינת מצב הפרח שלו, שהוא מוכן וקשיר, אדם אריאל יורד, עושה את ההתאמה גודס של גבוה מול גבוה. ראון, כדור לבלט. בריימו, מחפש את זלמנסון, מוצא אותו. זלמנסון דוחף את האיש שלו אל מתחת הסל ומוציא כדור לא טוב. בלייזר נמצא שם, הנה המילטון. יש לו את טישמן רחוק, המילטון קיצוני סופה, תראה את הריצה הזאת של המילטון. את זה יש לו, וזה לא פעם ראשונה שהוא עושה את זה במשחק. ראית איזה מהירות מצד לצד? את ההחלפת הילוך הזאת. בדיוק, ואיך הוא, תסתכל, איך הוא שועט קדימה. איזה מהלך יפהפה. מכבי ראשון לציון, ברבע שני אחלה של 19-12 עד עכשיו, והיא מובילה פה ב-3-6. מי שמצביע משפיע, ייכנסו לסקר היומי באתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות. מתנת? The all new Nissan Micra, better than ever. מ-79,990 שקלים. רוסקי סטנדרט פלטינום, וודקה פרימיום, חד וחלק. דלה ארגנטינה! ההמבורגרים המיוחדים בארגנטינה נוחתים ב-BBB. ומוס למסעדות. מזדה CX-30, ה-SUV המשפחתי היוקרתי החדש של מזדה. Move outside, the expected. נעלי שיפט, קולומביה. אז כמה שלשות? יש גם משתיים. כושר קליעה נהדר לג'ורדן סווינג, 35 נקודות במשחק עם הערכה המשולשת בנהריה. היום הוא כבר עם 15 נקודות, שיש עוד קצת פחות משלוש דקות לשחק ברב במחצית הראשונה. אנחנו
אנחנו תכף נסגור מחצית. עוד הדקה שזה מגיע לשחקנים שלא מרוצה בכלל מההגנה, אומר אלה הדברים הפשוטים שאנחנו דיברנו עליהם לפני המשחק, פשוט ששחקו הגנה ותעצוס לדברים האלה. תודה תודה, בינתיים ג'יקובן בראון מקבל שניים בשמירה עליו, מבקש את לנדסון ואת קלי בחילוף הוא מקבל. שש שניות, בראון, קרוסאובר, הופה, ימינה, שמאלה, זורק, חזק מדי, זלמנסון עם הציפורניים. אמרנו, מכיר פה את הסלים? מכיר פה את הסלים. זלמנסון עבר גם במכבי ראשון לציון, לפני שהגיע לאילת, לפני שהגיע לירושלים. שתי דקות אחרונות של מחצית, שש שניות אחרונות של התקפה, המילטון בחוץ, זלמנסון דוחף. זו עבירה האחרונה של ירושלים ברבע. לראשון יש עוד שלוש לתת. אנחנו בהפסקה עם ענייני מכבי תל אביב, היא פוגשת את הנדולו אפס מחר במסגרת היורולינק כמובן. גם קצת ענייני חג המולד, בכל זאת, קריסמס. אפרופו קריסמס, אפרופו כדוסל, שידורים ישירים כבר התחילו אצלנו אל תוך הלילה עד הבוקר מהליגה הטובה בעולם, כך שמי שרוצה כדוסל לראות, אין כמו הלילה הזה. בוסטון סלטיקס מנצחת 118-102 את טורונטו, זה קרה ממש לפני כמה דקות. ג'יילן בראון 30 נקודות, קמבה ווקר עם 22, יהיו הקלעים בולטים מול 30 של ון פליט שלא עזרו. בלאט, נאבד. בוא נסתכל שוב על עיבודי הכדור, אתה יודע, אני תמיד מסתכל בחשש על העמודה הזאת. אני רואה כאן 9 עיבודים לחובת ירושלים ו6 לחובת ראשון לציון, אחרי אותו 4-4, אתה זוכר בהתחלה. ראשון שומרת על הכדור קצת יותר טוב. כן, וראשון לציון ראינו גם בפוזיישן הזה של ירושלים, הגנה נהדרת. קלי לוקח את זלמנסון לטיול. ברך לא ברך, יש לו רגליים יותר זריזות משל זלמנסון. כן, מאוד נייד יחסית לגובה ולגודל שלו. שוב שלוש הפרש ראשון. ג'ייקובן בראון עם הקרוס אובר, משאיר לזלמנסון. תקוע זלי, מסתובב, זריקה לא פשוטה. מי לוקח ריבה? שניים רבים. בראון מעניש! לא מצליח! עכשיו הכדור בידיים של נון דוברת. המילטון אומר, תן לי! קלי רוצה! וקלי מקבל! וקלי נועץ! ו-1500 כתובים פה חוגגים. וראשון לציון בכל הזדמנות, שהיא משתלטת על ריבאונד הגנה כמו שהיא עשתה עכשיו, היא טסה לצד שני. קלי סימן, אני פנוי. עוד מאתמול. מה קרה לתמיר בלאט? נפצע. איזה כדור של המילטון. מי שירד לחדר ההלבשה מוקדם, כשאנחנו רואים את המהלך הזה, זהו תמיר בלאט, שנפגע במהלך הקודם, הוא כבר לא בתחומי המגרש, הוא בחדר ההלבשה כבר, מקבל טיפול. מן הסתם לא ישוב למחצית הראשונה. בריימו תחת הסל. בריימו! עושה נקודות תחת הסל. שלושים ושלוש שניות לסיום המחצית הראשונה. מכבי ראשון בפלוס שלוש. פסק זמן, גודס. I need weak side, big! Because until now, every time we switch, they go and bet the inside, I low. So be aggressive, man! Before we play, we have two balls to use for the last possession. 23 seconds, we use the clock and we have two to use, guys. Still two to use. Again, let's play the 42. Get the ball. Oh, send a good screen. You did screen. Good dribble, hand off. Hey, hey, clear out. Yeah, clear out. Clear out. And then attack two men game. Let's go. Let's go.
פוזיישן אחד מבטיל בין הקבוצות לטובת הקבוצה שעכשיו גם תתקיף. יהיה עוד כדור אחד בירושלים עד שיסתיים לו הרבע השני. נועם דוברת דין יורד נמוך, דוברת עכשיו מקבל את לוי, מקפיץ כבר שלושת רבעי התקפה, כדור לסווינג מול פריימו, הולך ימינה, משאיר את זה להמילטון שנכנס לצבע, מוציא החוצה, דוברת חייב לזרוק, חייב לזרוק, חייב לזרוק, עושה זאת בזמן אבל מחטיא, כדור חוזר, מגיע להמילטון, עושה את ההטייה, עושה את החדירה, מחטיא, הזדמנות לדוברת, על הבאזר, בחוץ. מחצית ראשונה מאחורינו, הרבע ראשון היה ירושלמי, הרבע השני לגמרי רשלצי, והנה התוצאה. נמצא בקרסול ולא יחזור במשחק הערב, ואומרים לי שהיו הרבה צעקות בחדר הלבשה של הפועל ירושלים במחצית. הם לא שומרים, לא מוסרים, אומרים אנחנו צריכים להיות יותר אגרסיביים בהגנה ולמסור את הכדור בהתקפה. מצד השני, במכבי ראשון אומרים, קודם כל עשינו עבודה לא רעה, משהו עובד לנו, אבל כל פעם שאנחנו יוצאים לתוכנית המשחק, זה עולה לנו ביוקר, אנחנו גם חייבים להמשיך לרוץ. תודה רבה מירב, אנחנו מתחילים את המחצית השנייה עם המילטון שמחטיא, ועם קלי שנחסם, וקלי שלוקח ריבאונד, וקלי שנעצר בעבירה. עכשיו קבל נתון גור, אבל לפני הנתון הזה בוא נראה את אמיר בלאט מה קרה לו שם. אנחנו לא הצלחנו למצוא את הפציעה פה, אבל פה הוא מרגיש מחושים. כן, אז מכאן הקרסול כבר כואב לו, ומתוח לו, ונגמר לו. קבלו מצטיין, אלו הפרטים בדרך לשובר מתנה. למשכנתה, מה החוכמה הגדולה? שהביטוח עליה יהיה קטן. ביטוח משכנתה הפניקס סמארט. לצפות במשחק כמו מלך עם LG OLED TV וKing of TVs by LG. עזריאלי, מכללה אקדמית להנדסה, לומדים הנדסה באווירה ירושלמית. חדש, מעונות סטודנטים. מרצדס בנס, פלאג'ין הייבריד, ימים אחרונים לפני עליית המס. רציתי לומר לך גור שעד הזריקות האלה של קלי נזרקו בכל המחצית הראשונה, לא חמש הרבה. זריקות מן הקו לשתי הקבוצות גם יחד, כי לא נשרקו הרבה עבירות. פלדי לשלוש, את זה הוא צריך לעשות יותר. צריך את הכדור בשביל זה, ואפרופו הזריקה הזאת של פלדין והשלשה הזאת, פלדין לא מעורב כמעט במשחק ההתקפה. למה? כי ירושלים מעורב ההתקפה משחקת פיק רול, הוא פשוט לא שם. אולי צריך לסדר איזה תרגיל לקליעה לפלדין או משהו דומה. פישמן בינתיים זורק, ולא בפעם הראשונה וגם לא בפעם השלישית מחוץ לקשת. רק אחת כזו נכנסה לו הערב, בפלדין יש כבר שתיים שנכנסו, והנה תומאס שעושה להרבה דקות במחצית הראשונה מטעמי שתי עבירות, מוצא את ראון, והנה שתי שלשות של ירושלים מעבירות אליה, טיק טק את ההפרש חזרה. ראשון לציון מנסה להביא שמירה כפולה, אבל ברגע ששחקן ההתקפה מצליח לחצות בין שני שחקני ההגנה, זה עבור. וישמן ג'ורדן סווינג, בלייזר מקבל, מסתובב, עולה יפה, אבל הכדור הזה מקלקל לו. שלוש התקפות לראשון לציון בתחילת המחצית, בשלושת הפוזיישנים האלה פריימו שומר את ג'ורדן סווינג ומונע ממנו את הכדור. והנה יהיה לנו בו דאנק ושוויון 4-4-4-4. דיברת על שלוש התקפות של ראשון לציון, שלוש התקפות בתחילת המחצית הזו של הפועל ירושלים הסתיימו בזריקות מחוץ לקשת. גם הרביעית הסתיים עם זריקה מחוץ לקשת, 2-4. זה מה שהקבוצה בשחור עשתה עד עכשיו, 4 זה מספר המפתח, הוא מנצנץ לו ומהדהד לו על לוח התוצאות. סווינג, קלי עכשיו, לא הטווח שלו בדרך כלל, קצת רחוק לו. וקצת, אתה יודע, נותן לעצמו הנחות עם הזריקות האלה, עם הזריקה הזאת. ברנק מול טישמן, עכשיו הוא מול קלי. שלוש שניות. לא, שלוש שניות, הוא מוכנה שם קצת יותר מדי זמן. היה צריך לקבל את הכדור מוקדם יותר. שימו לב, ברוב התקפות המתפרצות של ראשון לציון, גם הגברת הזאת וגם המילטון מעורבים. בין אם זה במסירה, או בין אם זה בקריאה. המילטון. מה
מה עושה אלכס? הולך שמאלה בצד החזק שלו, מחליף אבל ידיים. מתקשה במשחק העומד, ונותנים לו את המרחק. אוקיי, כועס על עצמו ועושה עבירה. רכז אל רכז, דין ודברים ככה, פחות דין, יותר דברים. בקטע של ג'ייקוב ובראון. בראון עד עכשיו 8 נקודות שקטות, 3 אסיסטים יש לו. פלדי בחוץ, בריימו! מה עובר? שתי זריקות עכשיו. שחקן מציין, אנחנו בוחרים יחד איתכם. הפרטים אתם מכירים, שובר ומתנת. בעלי עסקים, תחשבו בגדול. עם פייבוקס תוכלו לקבל תשלומים עד 150 אלף שקלים בשנה. פייבוקס, שלמו 100 אלף שקלים ויש לכם דירה באפר האוס תל אביב. לפרטים כוכבי 9997. הקמת מרכזי חינוך למצוינות בפריפריה. ישראל 2040, רילוקיישן ישראלי. קק"ל בונה את ארץ המחר. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. בליגה הזו סולימן בריימו עם 77% קולע ואחוזים יותר גבוהים בליגת האלופות של פיבה הערב. 1-2 סולימן בריימו, 9 נקודות עד עכשיו, זה היתרון לירושלמי. נועם דוברת לא 100 דקות על הפרקט, נקודות אין לו. המילטון, סוף שעון, 3 לזרוק, 2 שניות, מרים שלושה, המילטון, מדויק, לא עושה את זה מספיק אם אתה שואל אותי. תשמע, זה עניין של ביטחון, כל מהלך של בין שניים שלו, של פיק אנד רול, הולכים מתחת לחסימה. מסתכל את האחוזים, 1-4, פה לא הייתה לו ברירה, אז הוא זרק. פלדי מול סווינג, עושה את בריימו. שעון ה-24 הוא חד ספרתי, זה זמן הג'ייקוב ובראון. לוקח את דוברת, עוצר שתי רגליים. ג'ייקוב ובראון. שוויון. אמרנו כבר שוויון היום. יש תחושה שלא תגיד. המילטון, הנה בלייזר. אתה משחק. הכדור אצל סווינג. צ'אר. יופי של כדור, אבל לא אם אתה שואל את בריימו. פלדין עכשיו במתפרצת. מרוויח זריקות, היה קרוב פה לאנדואן, אבל הכדור התגלגל לו, חזק מספיק. קטש רוצה את זלמן סון על הפרקט. תראה את הפיידאווי הזה, הופה, בלתי ניתן לעצירה. פלדין בדק מקו העונשין, הקבוצה שלו עם 5-6, הוא בעצמו עם 2-2, 8 נקודות. 10 לאיש הזה ו-10 גם לזלמנסון. פסק זמן ראשון לציון במינוס 2. גודס, על הטיימאוט. שתי הקבוצות הללו תיפגשנה במעמד חצי גמר גביע המדינה, כשמסתכלים על המשחק הזה בשבע עיניים ובאלף רישומים וטקטיקות. שתי הקבוצות תשחקנה במוצאי שבת. כאן באולם הזה, מכבי ראשון לציון במסגרת המחזור ה-12, תארח את הפועל תל אביב. בירושלים, חולוניה, תבוא לבקר הפועל חולון. מי שמצביע משפיע. ייכנסו לסקר היומי באתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות. מתנת עופר אבניר סייל. מבצעי סוף שנה מטורפים על כל המותגים. לא תרימו את הכפפה? בלונן, have fun. סוף שנה במחסני חשמל. סוף שנה במחסני חשמל. כשיש שם ישרגז, חם פה אפילו לשמפו. לעתיד שלכם מגיע פנסיה פרפקט. פנסיה, הכל כלול. מנוע מבטחים? בטח שאפשר.
איך עוצרים את אלכס המילטון? מחניפים עליו שומרים, צריכים להיות גם קטנים וגם גדולים, צריך להרגיש. זה לא רק הוא, זה סווינג שעשה משחק גדול, וקלי שהצטרף אליהם, וכמובן הישראלים שמשחקים מצוין עבור ראשון. מה שנכון נכון, כך קאטה שפני המשחק בינתיים, הוא רואה את בלייזר חותך יפה ומניח שתיים. שוויון. אני חושב שנגיד את זה עוד כמה פעמים. הפועל ירושלים, מה שעשתה בתחילת המשחק עם תשע, תומאס עושה עם בריימה, הוא מתחיל על הרכז ואז בפיק אנד רול הוא מחליף אחרי שהביאה שמירה כפולה פנימה, אבל ראשון לציון עם יופי של תנועה ופרגון. פלדין כמעט מהחצי מחטיא, אבל הכדור נופל בידיים של ג'יקובן בראם, משאיר את המסדון על הגב, משאיר אותו על הגב, נותן מאחורי הגב לבריימה לשלוש, סווינג מתעופף, מלקט, חוץ הקדימה. גודס אומר, חבר'ה, קדימה, תתקדמו כבר. הסווינג מתקדם עד הטבעת, פינגרול. ג'ורדן סווינג חוזר לרענן את עמודת הנקודות שלו. ראית גם למה גודס רצה את הקצב יותר מהיר. לא נותן להגנה זמן להתארגן. ג'ורדן סווינג מצד ימין לצד שמאל, על היד החזקה שלו. ביישן תומאס יכנס לשחק מטיים דלמנסון. מה עושה? נותן את ג'ייקוב אברהם, סוף שעון, 5 שניות, ג'ייקוב אברהם, 4 שניות, ג'ייקוב אברהם ל-3, הקסים קצת, הוא חוזר, סווינג, והוא רץ קדימה, הוא רואה דוברת ברחוק ובקרוב את קלי, אבל אנחנו חמש את ג'ייקוב אברהם. ראית פוזיישן הגנתי טוב מאוד של ראשון לציון, מאוד טקטי, גודס מעורב, שניות אחרונות לא חילוף אלא שמירה כפולה, וג'ייקוב אברהם עם זריקה קשה. בואו לירושלים ללא סל שדה כבר למעלה משתי דקות. בריימו יורד קטש עוד לא מצא את החמישייה שתרוץ לו ככה כמה התקפות טובות וגם תעשה כמה עצירות. זהו ג'ורדן סווינג, המילטון מול זלמנסון, זהו דוברת. לוקח את ג'ייקוב בראון לסל, אבל ג'ייקוב חזק. יש לו כדור חוזר, נהנה מהפולו פה. הלך לאזור הריבאונד, יודע יותר מכל אחד אחר לאן כדור ילך, כשאתה מחטיא אותו. מי שהשאיר את הכדור הזה חי זה בלייזר. באמת. ביישון תומאס. לא בא לידי ביטוי הערב בכלל. פלדין קצת יותר טוב. שופטים שורקים למעלה. עבירה לפני, עבירה של ג'ורדן סווינג, אבל בהרכב הזה של ירושלים יכול להיות שצריך להפסיק עם הפיקרול, בטח שתמיר בלט לא על הפרקט, ללכת פנימה, משחק קלאסי, קונבנציונלי, פנימה לתומאס, פנימה לזלמנסון אפילו, יש יתרון גובה בפיזיות על שחקנים של ראשון לציון. בלט לא על הפרקט וגם לא ידרוך על הפרקט הערב, סיים את חלקו, פצוע בקרסול, פלדין צריך לאתר. ג'ייקוב בראון ייקח את זה בשביל כולם, שתי שניות על סוף ה-24, פלדין בזמן, שמאל מדי, כדור חוזר ברטיבו, משאיר לפלדין, נכנס חזק, מוציא את תומאס ל-3, יש לו את זה מדי פעם, בטח שהוא בנוי ככה. ותשים לב שהזריקות האחרונות של הגבוהים של ירושלים, למרות השלשה הזו, זה גם של תומאס, לפניו זה היה בריימו שזרק שלשה. אני לא יודע אם זה מה שקטש מכוון אליו. דוברת וקלי, תומאס צריך להיזהר מהעבירה. קלי עולה, זורק, מחטיא ברשלנית. לא לתת. ירושלים מחפשת לעזור ולא הוביל. עם זלמנסון, תומאס רוצה, לא מקבל. עכשיו כן. זורק, מרגיש טוב עכשיו, יוצא לו קצר וחלש. לא צריכה מבחוץ של גבוה. בלייזר. המילטון לדוברת. לוקח את זלמנסון לסל, נועם דוברת, שתי זריקות הוא מרוויח. מהלך יפה שלו, מפליאה שמולו זלמנסון, מצליח להוציא שתי זריקות עוד שני. אין טיפי מי יהיה. בתים תכף צצים. הנה הם הפרטים, בדרך גם השובר, מתנת. מתלבטים ליזום משכנתא לקחת? יועצי המשכנתאות של בנק הפועלים מלווים אתכם בכל החלטה. וגם אם לא הבנתי, זה החיים. קופר, לבית של העובדים בישראל יש אפליקציה חדשה. חפשו ההסתדרות בחנויות האפליקציה. שלמות זה כשהרכז נותן מסירה מושלמת, בלי להסתכל. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. טובה!
שלוש הפרש. שתי דקות. לסיום הרבע השלישי, וזו עבירה של תומאס. עבירה מספר 4. תשמע, מה שלא הצליחו להוציא מתומאס בהתקפה, כלומר קלי זרק זריקה מבחוץ במקום לקחת את תומאס עם הגב לסל לנסות להוציא עבירה, אז עשו בהגנה, תומאס עם עבירה תוקף. ואתה מסתכל על ראשון לציון, אני מסתכל ואני אומר לעצמי, אני עכשיו מבין למה היא אחת מקבוצות ההגנה הטובות, זאת עבירה של זלמנסון. עושה דברים יפים מאוד בהגנה, עם לחץ על הכדור, ומתקיפים את הכדור עם שני שחקנים. עבודה יפה של גודס והצוות שלו. כן, יכול להיות מרוצה בינתיים מיתרון קטן. הכל פה מאוד שברירי, אף קבוצה פה לא יצרה איזושהי ריצה. תראה, גם אם ירושלים תנצח, זה הולך, זה קשה. אתה רואה שהיא עובדת קשה ו... נכון. הסגל של קאטה שארוך יותר, בטח אחרי השחרור של ג'ונתן וויליאמס, עם הפציעה של מונרו. ג'יימס קלי, משחק שקט של 14 נקודות על 8 ריבאונדים. שקט ויעיל. חטיפה אחת יש לו גם שני אסיסטים. עובד יפה. חמש הפרש. במשחק הזה, אתה יודע, זה לא מעט. יש עוד רבע ברבע לשחק. על הכתובים! אדם אריאל חוזר לפקס, זה בראשון לציון. יחד איתו טישמן קלי, דוברת ובלייזר. בצד של השחורים, טימור, בראון, פריימו, לוי ופלדי. הלך הכדור לאיבוד. גודס מסמן, תעשו אופן, תרפקו, תנו לדוברת לזרוק. זה בחוץ. בר תימור, מגיע ג'ייקוב אברהם. לא מצליחים לשחק פנימה. תגיד, אתה זוכר איך ירושלים התחילה את המשחק? תומאס, ללוי. שלושה מהלכים ללוי. בתוך הצבע, נכון? למה עכשיו לא משחקים את זה? 13 ריבודי כדור לחובת ירושלים, 7. לחובת הקבוצה המקומית, טישמן מגיע עד הטבעת, משאיר יופי לקלי, אבל הזריקה הייתה... שניהם היו צריכים לסיים בסאר. מזלזלת משהו, אני לא יודע איך לקרוא לה, ללכת החוצה, בר תימור, לשחקן תנוי, לוי לשלוש, לוי מעניש. במקום שיהיה פה 8 הפרש, עכשיו זה רק 2. עזרה יפה של בר תימור. שלושה מספר 7 של הפועל ירושלים. תוך 18 ניסיונות, ואחרונים ב-39. שלוש שלשות ברבע הזה? לא, 4. נכון? כן. דוברת. אדם אריאל. לא יכול להכניס לקלי, נותן לדוברת. סוף שעון, שתי שניות. דוברת חייב לזרוק, עושה זאת מהשלוש. בחוץ! כדור חוזר, ירושלים יכולה להשוות בסוף הפוזיישן הזה. אולי אף להוביל. כדור אחד, 10 שניות מעכשיו. בראון שולח את פלדין לפינה, יש לו 6 שניות, עכשיו רק 4, נותן לפלדין ל3, קצר, קלי עוד יזרוק משלושת רבעי מגרש! קצר, 57 מכבי ראשון לציון. הנה הזוג, בוא נהיה הזוג הזה, היה פעם השיר לא מזמן פה, השמיעו כאן, מי שלא יודע על מה אני מדבר, לא חשוב. רבע אחרון אצל הדרך, אנחנו איתך מרב. עודד קטש חוזר לעצמו עם כל העניין של האגרסיביות, אומר לשחקנים שלך, מתחילים רבע אחרון, אין לנו עבירות עכשיו להיות, הזמן להיות אגרסיביים בעדה. כן, אז עד שירושלים מצליחה להכניס פנימה לבריימו כמו שצריך, בא ראשון לציון ומוציאה לו את הכדור מהיד עם שבירה כפולה. סווינגמרים! מחדיא. ג'ייקוב אברהם. כדור ללוי, מחזיר לג'ייקובן. פייד אווי, ג'אמפ שאט, מתגלגל לו החוצה. סווינג, כדור הולך להמילטון. הולך שמאלה, מוציא לסווינג. אדם אריאל, כל הערב חיכה להזדמנות להעיף את זה אחת. זרק אותה עכשיו. דקה ורבע של כדורסל ברבע האחרון, מחפשים נקודות ראשונות.
בינתיים אין לא לאלה ולא לאלה. לא מבין את הזריקה הזאת. למה לא ללכת פנימה? בין אם במסירה לגבוה, בין אם בחדירה. שוב סווינג. נשאיר את זה להמילטון. זהו בלייזר, סוף שעון. הלך בחוץ אדם אריאל. הלך בחוץ. דני פרנקו, איזה דאוס? בא לראות כדורסל. בא להתעדכן. יש לו משחק פה יום שבת. בוא לכאן. לא, האמת לא יבוא לכאן. לכאן תבוא, הפועל תל אביב. חוצאי שבת. זלמנסון. בר תימור. תראה את הכדור מגיע פנימה לבריימו על אדם אריאל, לקח זמן אבל הגיע, בלייזר רואה את זה, הנה שמירה כפולה, מוציאים את הכדור החוצה מבחינת ראשון לציון, שהגבוהים של ירושלים ימשיכו לזרוק מבחוץ. כן? ברטי מור, על הקסקס של החמש שניות מכניס את הכדור הזה פנימה, גורדון היה פה לידינו, סימן, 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 ואיך שהוא צלח, תראה את ההגנה של המילטון, סוף שעון, פלדין צריך להרים, פלדין מרים, לא מרים, לוי מרים, לוי בזמן, לוי בדק! איזו שלשה חשובה ואיזו שלשה מתסכלת מבחינת גיא גודס. נכון, דווקא הקודמת הייתה פנויה והוא הכתיב, וזו תחת לחץ. היתרון חוזר לירושלים והקהל שלה חוזר להשמיע את קולו. קלי עכשיו. מול זלמנסון, רוצה אחד על אחד. פייד אווי! אין אנד אאוט. תימור תוך הצבע חזק, מוציא לפריימו, פנוי לשלשה, פריימו מדייק, והנה שתי שלשות, וירושלים פתאום בנוחות בפלוס ארבע. כמובן הפוך ממה שאמרתי, הגבוהים זורקים, זה טוב לגודס, אז הם קולים, זה פחות טוב לגודס. ארבעה שחקנים ירושלים בדאבל פיגר, בצד של הלבנים רק שניים, אחד מהם זה קלי, הכדור אצלו מול בר תימור, שלא מתבייש. שתי שלשות זה שש נקודות, 6-0 בתחילת הרבע הזה בירושלים ביתרון. איזה שלשה. המנורות נדלקו באוויר. איזו שלשה. ראשון לציון, כבר שלוש נקודות ברבע הזה בלי נקודה, שלוש דקות. בלייזר מנסה לתקן את העניין הזה, מתקן, מה זה מתקן, מצליף את השלשה השישית של ראשון לציון הערב. אבל תוך 21 ניסיונות, באחוזים זה 29, זה לא משהו. בריימו רוצה עוד אחת. לא טוב, ריבאונד, זלמנסון. מה עושה עידן, נותן ללוי. תקוע לוי. בר תימור, ארבע שניות, בר תימור, שלוש שניות. בר תימור יכניס את הכדור הזה עם 2.4 לסוף ה-24, ולמזלו של קאטה שיש לו פסק זמן שלנו בשביל לתכנן את זה. לייזר. מי שמצביע משפיע. ייכנסו לסקר היומי באתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות. מתנת? קרממן אקטיב בלוק. ג'ל רחצה מסייע במניעת ריחות הזעה בכל הגוף. קרממן. Looking good. לבית של העובדים בישראל יש אפליקציה חדשה. חפשו ההסתדרות בחנויות האפליקציה. בספורט אפשר לנסות ענף חדש. בהשקעות חייבים ניסיון. מיטב דש, ניסיון שמוביל קדימה. חוגגים חנוכה בקניוני עזריאלי עם מתחמי נינג'ה לילדים. פארק העסקים החכם קיסריה. שטחים להשכרה בהתאמה אישית. נקודות לבלייזר, זה אנחנו יודעים לראות.
והריבאונדים פחות, אבל עבודת הגנה טובה מאוד הוא עושה ביותר במקרה אחד, וגם הוא עם עבודה שקטה וטובה הערב. כן, 5-9 מהשדה, לא איבד אף כדור. כמו שאתה אומר, הסל פלייז, כל מיני דברים שלא כל כך רואים בשום מקום שכתוב. כמו המהלך שקיבלנו מהעורך הדגול שלנו, שהוא בא לשמירה כפולה על בריימו. העורך בא לשמירה כפולה. לא העורך, על איזו. בא לשמירה כפולה. נקודה הפרש ירושלים, 2:04, בראון מקבל מטעה זורק, נחסם! קלי מלכד, בילי מתפרטת בצד השני, הכדור הולך למי? לבלייזר, איכשהו. סווינג. ראשון מחפש את יתרון, שוב. עם ג'ורדן סווינג, לא זורק, עם בלייזר, כמעט מאבד, הרבה מאבד. שורים! עבירת... מגן, ספי שמש קרוב למאבקים האלה בין בריימו לבלייזר ושורק. אם תעמוד, יהיה לך אומץ לעמוד, תקבל את זה, אין לך, אתה תוקיף אותו. שמענו את ספי שמש מדבר עם בלייזר. פלדין. הולך ימינה כמו שהוא אוהב, וג'ורדן סווינג אומר לו, חביבי, תחשוב פעמיים. איזה בלוק. שתי חסימות וכמה שניות? 12 שניות. נוטף אחריו, מתרומם בזמן, לך מפה. סולימן בריימו, ג'ייקובן בראון. בריימו כבר בצבע, אבל בראון רוצה לבד. כדור חוזר, אדם אריאל. לא מצליח, מתגלגל לו החוצה ולא בפעם הראשונה. וג'ייקובן בראון. המילטון, שקט במחצית הזו. ראשון לציון על 3 נקודות, ב4:30 ברבע הזה. המילטון, נחסם גם הוא. לוי מדביק לו אחת, והנה בראון יוצא קדימה. פלדין, עבירה של אדם אריאל. יכול להרים את הידיים עד מחר, סגר עם האגן, עם הגוף. זה לא חוקי. גם נמרוד לוי בתמונה עם חסימה נהדרת, ואדם אריאל מצליח גם לבצע עבירה וגם שלא תהיה בלתי ספורטיבית. בריימו יורד, תומאס במקומו. זה החילוף של קטש. לוי. פלדין. יופי של פעולה שם של בלייזר, אנחנו מדברים על הדברים הקטנים, זה היה דבר גדול. זה לא חוכמה רק לעשות את הדיפלקשן או לתת את החסימה, חוכמה גם להשאיר את הכדור בקבוצה שלך, וזה הוא עשה בצורה מושלמת. ופה הדיפלקשן ומציל את הכדור, כמו שאמר. לאיש שלו. נהדר. מי עושה נקודות ב... ראשון לציון? נקודות זה בעיה. רק בלייזר עשה עכשיו, עשה נקודות ברבע הזה עם אותה שלשה. זה הכל. מחצית מהרבע האחרון כבר מאחורינו. סווינג ל3, בחוץ, ריבאונד, תומאס, ריבאונד. תוצאת הרבע הזה היא 6-3, זהו, לירושלים, 9-3, ג'ייקובן בראון, גוטס שם משתולל על הקווים, כי את זה הוא לא רוצה לראות. ג'ייקובן בראון, 13 נקודות. על כולם בירושלים. תראה כמה הוא רחוק ממנו אחרי החילוף, וזו הסיבה שגודס מתעצבן. ליגת החלומות של ליגת העל. הדרך שלכם לנצח בגדול ואולי לזכות במכונית. ובעוד מאות פרסים חלומיים. ליגת החלומות של אלטשולר שחם בערוץ הספורט. ההרשמה עכשיו באתר או באפליקציה. עומר אסטרון ו... ביטון משה, ביטון משה. למה הוא לא רוצה לראות את מה שאנחנו רואים? או שהוא סתם הוא חושב על הפועל באר שבע כדורגל. מי יהיה המצטיין? אתם בוחרים בסוף שובר מתנ"ס.
עד שהמחצית תתחיל, בס ישראל איטרי. מנה מנצחת ב-10 דקות. רק בוובי בשתי דקות תקבלו 9 הצעות ותחסכו עד 30% ממחיר ביטוח הרכב. וובי, משווים וקונים ביטוח. New Year, New Vodka, New Amsterdam. חדש בישראל, New Amsterdam Vodka. עכשיו באלדן, קיה ספורטאז' החל מ-599 שקלים לחודש. אלדן, נותנים את הנשמה. מירב, אנחנו איתך. גיא גודס קצת מדליק את השחקנים שאומר להם, חייבים להוציא דברים לפועל, עשה אוטומות בארגן, אומר להם, אין חילופים ולא ניתן להם להגיע לסל. תודה מירב. נתקן אותנו אורי סביר על 22-5 לספסל של ירושלים. זה אלו מספרים לא שקרתיים. עד המריה לשלוש, לא טוב, והמילטון. בסוף לוקח, בסוף לוקח. ו-5, זו התוצאה של הספסל הירושלמי מול הספסל של ראשון לציון. זה ג'ייקובן בראון 13, וזה פריימו, נכון? פריימו לא על הספסל. פריימו על הספסל עכשיו, 4 דקות הסיום, 4 הפרש ירושלים. יכולה להתחיל לפתוח פה הפרש, יהיה קשה לחזור ממנו. אם לוי הכדור בורח לו, וגם זה קורה. הוא כבר ראה את הדן. תראה איזה הרכב גבוה עכשיו. פריימו, תומאס ונמרוד לוי. מזכיר את ההרכב שירושלים עלתה. ושוב, פריימו, שחקן גבוה, שומר על המילטון, ובחסימה יהיה חילוף. סקור נמוך פה, בדרך כלל טוב יותר למכבי ראשון. נכון. אבל היא במינוס 4, והיא לא עושה נקודות בכלל ברבע הזה. שזה גם נכון. קלי. נחסם שם נקי על ידי שניים. אחד מהם זה תומאס, הוא כבר יוצא קדימה, אחד על שלושה. פלדין אומר, תן לי. נותן לו. פוזשן הגנתי נהדר של ירושלים, עם חילופים ועזרה וחסימה. קבי ראשון לציון על 3 נקודות ב-7 דקות. זה שיות במשחק זה פוקס. הנה תומאס מקבל מג'ייקובן בראון שייצר לך כל פעם מחדש איזה מטעם אחר. וזה דקות שניות קריטיות של ראשון לציון. היא מפה לא מתעוררת, כבר יהיה מאוחר. שתעשה נקודות, איכשהו, מאיפשהו. כל חסימה חילוף. קלי, למי? בלייזר, גם זה לא נכנס. אתה יודע, בכדורסל לעשות נקודות זה חשוב. מאוד. אתה אצלך בבית לא יכול לקלוע 3 נקודות ב-7 דקות וחצי. אצלי בבית אין סל. לא רק אצלך בבית, בשום מקום. תראה את החסימה הזאת, תראה את זה, איזה יופי, איזה עזרה. ראית איך פריימו מוביל אותו לצד, לקו הבסיס. פה עוד 2 נקודות של ג'ייקובן בראון. 6 הפרש, מני טיים, הודעה קצרה וחוזרים. משחקי חג המולד ב-NBA, לילה של שידורים בערוץ הספורט. מציין במשחק הזה מי יהיה, אתם בוחרים, אלו הפרטים, השובר הוא מתנת. בוואריה 86, בירה הולנדית חזקה. עזריאלי, מכללה אקדמית להנדסה, לומדים הנדסה באווירה ירושלמית, חדש, מעונו סטודנטים. קיה ספורטאז' במחיר שאסור לפספס, מ-890 שקלים לחודש. לובינסקי טרייד אנד ליס. בספורט אפשר לנסות ענף חדש, בהשקעות חייבים ניסיון. מיטב דש, ניסיון שמוביל קדימה. אז אנחנו
החמנו בהרבה מקרים להגנה של ראשון לציון, אבל ברבע הזה מי ששומר את הדר זו ירושלים, עם חילופים, עם עזרות, עם חסימות וגם עם סלים, שזה חשוב. 11 נקודות כבר ברבע הזה לעומת 3 של ראשון לציון. סל פה של החבר'ה בירושלים יכול לפתוח פה פער שיהיה קשה למחור. ראונד סיידסטפ ימינה, כדור שלו הולך עקום, קלי רץ קדימה. מי עושה נקודות בלבן? אף אחד. לא, צעקו לפלדין יוז יוז, כלומר תשתמש בעבירה. זה חטף, זה עדיף. ג'ייקוב ובראון מקפיץ את כל החבר'ה, מחטיא! ריבר תומאס, שוב בראון, פלדין מתאה, מתרומם, ואולי, אולי סוגר עניין, ג'יימס פלדין. גם חטיפה שלו, גם ריבר התקפה של תומאס שמשאיר את הכדור בידיים של ירושלים. פלדין הוא שחקן חמישי כבר בספרות כפולות והפועל ירושלים. הנה סווינג מסתבך, מאבד, שוב פלדין. פעם יש לו זמן, אנחנו דקה וחצי לסיום. והקהל הירושלמי עכשיו משמיע את קולו, הוא בן צדק. תכף זקני הסטטיסטיקה, או בשתי מילים, אורי סביר, יעדכן אותנו, מתי קלעה קבוצה 3 נקודות מלבד ברבע? כי זה מה שעושה בינתיים ברבע האחרון הזה, מכבי ראשון לציון. 3, תכף נגמר המשחק. בהזדמנות האחרונה לבחור שחקן מצטיין, אלו הפרטים, השובר ומתנת. MGZS עם מבזור עשיר מ-850 שקלים לחודש ותנאי טריידין מדהימים. פולו רל פלורן בחנויות פקטורי 54 ובאתר. עובדים גם באיכות. סטיל, ציוד הגינון הטוב בעולם. שלמות זה לנצח את כל סדרת הגמר בסוויפ. טורנדו, עכשיו כל מושלם. כדור ראשון. כדור של מכבי ראשון לציון כדי להתרחק מהסטטיסטיקה המבישה. המילטון סווין, גם זה לא נכנס. עוד חסימה? עוד חסימה שסתם יחדים כל ירושלים בדרך לניצחון. זה יקרה בעוד 50 ומשהו שניות. בראון, כדור הולך ללוי. סווינג, איזה מזל למכבי ראשון לציון. השלשה הזאת של סווינג גם מכפילה את כל הנקודות של הקבוצה עשתה עד עכשיו. איזה רעתה. וגם נותנת איזושהי תקווה שהמשחק הזה אולי לא גמור, אולי. קחו בחשבון שג'קובי בראון, שחקן של 80 ומשהו אחוז מהקו, הכתיפה. יכול להיות שאם נראה פה איזושהי חטיפה או איזושהי עיבוד, יש עוד משחק פה. מקובן עובר בזמן את קו מחצית המגרש על הקסקס. שמירה כולה לג'קובן בראון, מנסה לעבור בין שניים, סוחט עבירה, ילך לזרוק. 6 שניות לסיום, שעונה 24. נקודה אחת, תבטיח כמעט סופית, ניצחון ירושלמי, שתתרחק 3 פוזיישנים ממכבי ראשון לציון. שנרגיש, 5 אסיסטים, בלי שנרגיש, איבד רק כדור אחד, בא לעבודה, יציב, מספק את הסחורה, מהספסל של קטש. מתחרה קשה על ה-MVP. של העונה. של המשחק. של המשחק. גם של העונה, אבל אתה יודע מה? בלייזר! אוי, אוי, אוי. מרוויח שתי זריקות, אבל זלמנסון חטף שם. בזקן. כל פעם שהוא נפצע, אני מסתכל על אבא שלו פה מאחורינו, יושב ביציע קבוע. אם הוא היה חזק כמו אבא שלו.
אדיש. הנה האח גם. אם הוא היה חזק כמו אבא, מצבו היה טוב. רוז פלייזר במשחק טוב, אפילו יותר מטוב. עולה 5 נקודות ברבע הזה, שזה יותר משאר כל הקבוצה שלו ביחד. ג'קובן בראון, הנה עבירה בלתי ספורטיבית. ואומר גיא גודס, לכו למוניטור לראות, אנחנו לא סגורים על זה. ספי שמש ניגש לגורדון ושואל אותו, האם אתה משוכנע? אם אתה משוכנע, אתה לא הולך בכלל למוניטור. ספי ממהר הביתה, הוא לא רוצה ללכת למוניטור. ספי אומר לו, אתה יודע מה? בוא נבדוק. בכל זאת. עכשיו, מה הסיכוי שהוא יבטל את ההחלטה? אתה יודע מה? בואו נראה יחד איתכם. לא יודע. לא יודע בכלל. אולי מהזווית הזו. עבירה רגילה. יפה, ספי שמש. כן. שתי זריקות, ג'ייקוב בראון. והיה והקלט ג'ייקוב בראון את הזריקה הבאה, הוא יוחלף, ייכנס רוזנבאום במקומו, לתת כבוד, אתה יודע מה, ל-MVP של המשחק. כן? כן. החלטת? כן. כמו שאומרים, אני החלטנו. אני החלטנו. בואו לירושלים, תפגוש במוצאי שבת את הפועל חולון. ראשון לציון תארח כאן את הפועל מתל אביב. אולי נראה פה עוד נקודות בשניות האחרונות שנותרו. אולי ניקה בעונשין. לא. עבירה... שיש לתת. רגילה. שיש לתת. אוקיי. שני מופתעים. גם נמרוד לוי וגם אדם אריאל. הנה אריאל, זריקה קשה. בחוץ. פריימו על הריבאונד. זהו. בוא לירושלים במשחק לא הכי מרשים. התקפית, הגנתית, על הכיפה, קוצרת את ראשון לציון על 65 נקודות, קולת 73, וממשיכה להישאר גם לאחר המחזור ה-11.